בשקופית זו מוצגות משאבות שמן בלחץ גבוה מסוג PVL ו-PFL, המשמשות במערכות הידראוליות תעשייתיות. המשאבות מיועדות לעבודה בלחצים של עד 5,000 PSI וזמינות במספר נפחי עבודה 1.75, 17 ו-25 סמ"ק לסיבוב. ניתן לשלב את המשאבות במערכות חד-כיווניות או דו-כיווניות, עם ספיקה קבועה או משתנה, ובהתאמה למעגלים פתוחים או סגורים. קיימות מספר אפשרויות התקנה, כולל התקנה על רגלית, קלאנג' או התקנה בתוך מיכל שמן, בהתאם לדרישות המערכת. לפי נתוני היצרן, היעילות הכוללת של המשאבות מגיעה לערכים של עד 90%, ורמת הרעש סביב 85 דציבל. אורך חיי העבודה משתנה בהתאם ללחץ ולתנאי ההפעלה, עם נתוני שעות עבודה שונים עבור לחצים בינוניים ולחצים גבוהים. המשאבות מתאימות לעבודה עם שמנים פטרולים וגם עם נוזלים מבוססי פוספט אסטר, ומשולבות עם מיסבים תעשייתיים המיועדים לעבודה רציפה. אפשרויות ההפעלה כוללות הפעלה ידנית, הידראולית, פנאומטית או חשמלית, עם זמן תגובה קצר לשינויי ספיקה. בנוסף, קיימים אביזרים ומודולים משלימים, כגון חיבורי טנדם, מודולי יניקה ושסתומי הקלה ללחץ. בתמונה מוצגת דוגמה למשאבת גלגלי שיניים מדגם PFL-FR 250 NNA-NE, בתצורת ספיקה קבועה. בתמונה מוצגת מערכת משאבה הידראולית המבוססת על משאבת מסוג PVL, עם מספר מודולים משלימים המחוברים אליה. במרכז התמונה ניתן לראות את משאבת ה-PVL הראשית, הכוללת יחידת בקרה ומפעיל, ומשמשת כיחידת השאיבה המרכזית של המערכת. בחלק העליון של המשאבה מותקן מודול שסתום הקלה ללחץ גבוה, שתפקידו לבסט את לחץ המערכת ולהגן על הרכיבים במצבי עומס או חריגה בלחץ. בצד אחד של המשאבה מחובר מודול יניקה או Supercharge, אשר נועד לשפר את תנאי היניקה, להפחית סכנת קוויטציה ולתמוך בזרימת שמן יציבה למשאבה הראשית. בצד השני של המערכת מוצג מודול משאבת עזר, המשמש בדרך כלל להספקת שמן למעגלי עזר, בקרה או קירור, בהתאם לתצורת המערכת. המודולים השונים מחוברים בצורה אינטגרלית ויוצרים יחידת שאיבה אחת, המותאמת לעבודה בלחצים גבוהים וליישומים תעשייתיים שונים. התצורה המוצגת היא דוגמה למערכת מודולרית, שבה ניתן לבחור ולשלב מודולים בהתאם לדרישות ההפעלה, הבקרה והתחזוקה. בתמונה מוצגת מערכת משאבה מסוג PVL עם מודולים משלימים. החלק הבא מציג נקודות בדיקה אפשריות בתחזוקה לפי כל מודול. 1. משאבת PVL, יחידת השאיבה הראשית. נקודות בדיקה אפשריות. סימני נזילה סביב אטמים וחיבורים. רעש או ויברציה חריגים בזמן עבודה. טמפרטורת גוף משאבה ביחס למצב הרגיל במערכת. יציבות לחץ וספיקה לפי מדדים קיימים במערכת. מצב חיבור מכני לציר ההנעה. 2. מודול שסתום. הקלה ללחץ גבוה. נקודות בדיקה אפשריות. ערך לחץ פתיחה ביחס לערך היעד במערכת. תגובת שסתום במעבר עומסים. סימני נזילה חיצונית. סימני לכלוך או זיהום בשמן באזור השסתום. תנודות לחץ חריגות בזמן שינוי עומס. 3. מודול יניקה Supercharge. נקודות בדיקה אפשריות. לחץ יניקה ביחס לערכי העבודה במערכת. רעשים המצביעים על יניקה לא יציבה. מצב מסנני יניקה אם קיימים. אטימות חיבורים בצד היניקה. טמפרטורת שמן בכניסה למשאבה. 4. מודול משאבת עזר. נקודות בדיקה אפשריות. לחץ וספיקה ביציאת משאבת העזר לפי מדדים קיימים. פעולה של מעגלי עזר המחוברים למשאבה. רעש או ויברציה חריגים. סימני נזילה סביב אטמים וחיבורים. התאמה תפעולית לפעולת המשאבה הראשית לפי תצורת המערכת.